אוקיי, אתה בחיפה עבוד ועכשיו הבלוג. בואו איתי לאצטדיון. Yeah.
זה דבר מאוד מטורף. את השער הזה, השער הזה בו יעמוד אוהד לויטה. עכשיו יש מינוס לשער. הנפגעים האלה שרים פה טודו בום. לא, אבל חיימו ואני טודו טודו בום. שיר מוזר, אבל סבבה. אין לי בעיה עם השיר הזה, אישי. זה רק אימונים, זה לא... המשחק לא חזק. או, למה? למה הם עלו? הקבוצה מעצבנת. דומרי גלאזר, אם אתה רואה את זה, השוער של מכבי חיפה, את הסרטון הזה. אל תיבט שמאלה. דיבת ימינה. או איפה שיש פחות שחקנים ויותר שחקנים של מכבי חיפה. אוקיי, הנה, מתחילים את המחצית. יאללה, מכבי חיפה. אוקיי. בינתיים 1-0. בהצלחה. מה, יש חילוף? לא, הנה נברח. מי יוצא ומי נכנס? מי יצא? תנטינו יצא? נו, מי יוצא? או, כל האוהדים חוזרים. כל האוהדים חוזרים. כל האוהדים חוזרים. קאיו, זה קאיו? לא, מי נכנס? נראה מי זה. טוב, נראה לי עוד כמה דקות או כמה שניות אני אסיים. יאללה, מכבי חיפה. נו, אבל מי זה בחילוף? אוקיי, הוא מתחמם. וואו, 1-0. איזה יופי. רק שבאר שבע לא תעשה פה מהפך. עוד פעם, הקול המוזר שלי. קוסטדינוב, יורד, לוי, עולה. יאללה, נטע, תכבוש שער ראשון בקריירה. יאללה, נטע, לבי. ניקיטה רוקביצה.
כובש השער. ניגש אל הכדור. יש 28,000 אוהדים לפי מה שאני מבין, ויאללה מכבי, אלברמן עם כדור סתמי לבן ביטון. אוי ואבוי. אבל אין כרטיס. מה קרה היום לעומרי בן ארוש? הוא בדרך כלל שחקן טוב, אבל מה קרה לו אצלנו? יאללה מכבי, יאללה מכבי. אוי ואבוי לי, זה מסוכן. תיזהרו ממנו! אוקיי, מישהו שם מרחיק. זה ברמוט! ברמוט!
שכל הזמן רבו, ופעם אחת הם רבו על מרובעים כאלה שפוגעים, שיש בה טרמפולינה, זה מייג'אם, זה אייג'אם, של חיפה. ראיתם את הלוח תוצאות? טוב, אז אחרי זה הם כל כך רבו, בעטו אחד בשני בפרצוף, בלי חולצה. ככה זה אחד פשוט הדליק את המטף אש, כן, המטף אש של כיבוי שרפה. והיה חומר לא טוב בגלל ילד בן 6 הזה. הנה רואי כאב. החתמנו היום שחקן חדש שהוא כבר משחק. יש לנו גם את מאור בוזגלו, אייל משומר, לא, משומר עזב לפני כמעט שנה, אבל עשינו לו טקס. Come now.
הביצה בסלנים. אוי ואבוי לי, בן ביטון. Yeah.
שלום. אז כן, ראיתם את הוולוג שלי שעכשיו נגמר. מכבי חיפה, הפועל באר שבע. אוי ואבוי. אז מכבי חיפה ניצחה 3-1 את באר שבע. ועשיתי את הוולוג עכשיו. אני חושב שלא היה המשחק הכי טוב שיש, אבל כי באר שבע תקפה יותר, אבל סך הכל היה משחק נהדר. היה משחק ממש טוב. ואני מקווה שזה יקרה כל העונה. וואו, כמה חדשות. טוב, אז נראה אם זה יישאר ככה כל העונה. אני לא יודע, אין לי ממש מה לומר.